היי. כן, אז אני נמצאת פה. מה זה? וואי, יפה. Airbnb. ממש יפה. ויש משום מה מיטה למטה ומיטה למעלה. נחמד, את יכולה לעשות Airbnb בתוך ה-Airbnb. כן. ומה זה זול פה? הכל עולה לי 45 שקל ללילה. וואי, מדהים. מדהים. נראה מה זה כיפי להיות שם. כן, האמת הדירה הקודמת שלי גם הייתה די חמודה, היא קצת הייתה יותר יקרה ובמרכז העיר, ועכשיו אני קצת יותר הצידה כזה. איך קוראים לעיר שאת נמצאת בה? טביליסי. תלביסי. תכלס עיר חמודה. קצת מזכיר את ירושלים. ראית מה זה מסתדרת פה עם כולם. קצת מזכיר את ירושלים, אבל כן, לא יודעת, נראה לי היית ממש מסתדרת עם האנשים פה. כן, למה נראה לך שהייתי מסתדרת? נראה לי שאת יכולה להסתדר טוב עם גרוזינים. יכול להיות. תקשיבי, היה לי איזשהו חוויה... מה היה לך? לפני כמה ימים היה לי חוויה שממש גרמה לי להזדהות איתך והרגשתי איך את היית בבייסמן. במעונות המחורבנים האלה יש לנו מטבח אחד משותף לכל האנשים פה, אז ירדתי למטה והיו שם מלא אנשים וצחקוקים ומשחקים סנוקר וזה, ורק אני לא יודעת למה, ממש לא אופייני לי, הרגשתי שאני מתביישת. ולא תקשרתי איתם, ואפילו איזה הומואית אחת שמנסה להתחיל איתי כבר כמה זמן אמרה לי, היי גרל? כן. היום אני אמורה לפגוש כמה מהם, אבל גם אני מין כזה, אני לא יודעת, אם אין לי עם מי ללכת, אז אני לא כל כך רוצה ללכת. אבל... מה זה עם מי ללכת? את הולכת איתם? כן, אבל מי זה איתם? הם כבר יהיו שם, את מבינה? אני כאילו צריכה שמישהו אחד ילך. אבל איך הם מגיעים לשם? לבד. כי יחידים. כל אחד יוצא מהדלת ומגיע. ואז אתם תהיו ביחד. מקווה שיהיו לי את הכוחות בשביל זה. למה? את חושבת שכולם שם יוצאים ביחד מהבית? כן, כי הם כזה יותר מכירים אחד את השני. הם מתקשרים ואומרים לו בוא איתי לשם? כן. אני גם רוצה לעבור מפה לקצת יותר מרווח. למה? אני משלמת פה כמו שהייתי יכולה לשלם בחדר יותר גדול. כן, בדיוק. כן, ואני פה ממש בקטן. הנה השולחן, הנה המיטה, זהו, ראית הכל. כן, את יכולה לעבור. כן, אבל עכשיו אני לא יכולה לעבור כי אין לי זמן לעבור, אין לי פניות להתעסק בזה ולחפש דירה. למה הם הורגים אותי עם הגשות, את לא מבינה איזה שבוע היה לי, אני כמעט פרשתי מרוב קושי. וואי וואי. כן. למה? מה רוצים שתעשי? יש איזה 3 הגשות בשבוע, שכל הגשה זה כתיבה, לכתוב 3 סיפורים, לראות סרטים, לענות על שאלות. אני שמחה לראות אותך ככה. כן, אני יחסית, כאילו אני כזה לא במצב מדהים, אני די מדוכאת סך הכל, אבל אתמול, קודם גם ממש פתאום הרגשתי ממש חרדה חונקת, והרבה זמן לא הרגשתי, כאילו אני כזה מדוכאת, אבל לא כזה עם חרדה חונקת, ועכשיו הייתי עם חרדה חונקת, ואני טסה לארץ ב-24. וואי, עוד מעט. כן. אולי בגלל ואז זה? אני נוסעת לסיני. יש, איזה כיף. עם מי? ואז אלוהים יודע. עם אלכס ופיקה.